תסתכלו על המכשיר שאתם רואים בו את הסרטון הזה, או אולי לבגדים שאתם לובשים עכשיו. יש סיכוי גבוה שאחד או כמה מהם יוצרו בסין. סין היא כיום כוח בינלאומי עולה, והכלכלה השנייה בגודלה בעולם. פיתוח הכלכלי בסין היה מהיר מאוד, וב-40 השנים האחרונות עלה התוצר הלאומי בסין פי 77. לפי תיאוריית המודרניזציה, פיתוח כלכלי מהיר במדינה אמור להוביל להתפתחות של ערכים דמוקרטיים, ובהמשך התהליך להתפתחות של דמוקרטיה. מהמחקר שעשיתי, עולה שאפילו שבסין היה פיתוח כלכלי גדול מאוד, לא נראים סימנים של התפתחות דמוקרטיה. למעשה, נראה שמבחינות מסוימות, השלטון בסין יהיה יותר טוטליטרי ועוד פחות דמוקרטי. מכך עולה השאלה, מדוע הפיתוח הכלכלי המסיבי של סין לא הוביל להתפתחות של ערכים דמוקרטיים? במחקר מצאתי כמה סיבות אפשריות למצב הייחודי בסין. סיבה אחת היא התרבות הסינית הקונפוציאניסטית, שחלקה מכיל ערכים לא דמוקרטיים. סיבה שנייה היא מעמד הביניים בסין, שחלקו מאוכלוסייה קטן בהרבה מבמדינות מפותחות. סיבה נוספת יכולה להיות מחאת הסטודנטים בכיכר טיאננמן ב-1989, שדוקעה בכוח וגרמה למפלגה לאסור כל תנועה לכיוון דמוקרטיזציה. והסיבה האחרונה היא המפלגה הקומוניסטית הסינית, שלמדה להתאים את עצמה לתקופה באמצעות רפורמות בשביל לשמור על הכוח שלה.